למה זה בלי נו? אין. יאללה. עדה. זה כל השום? זה כל השום? רגע, זאת יאללה? זה איך להגיע אליה בסוף? סע. תלקק את מה, נשאר שם עוד. נשאר עוד. בוא'נה, זה קשה רצח, אה? עדה, זריז. בוא לפה. זריז. מה זה פה? לפה אתה לפה, מה? נו מה? זה בשבילך, תיקח הביתה. מאיפה הבאת את זה? לא יודע. 20 שניות אמרתי. עוד. טוב. מה העניינים רועי? טוב, עדה, תסתכלי לפה. אתה מביך אותי ליד. ראיתי שאני יצאתי מהצורה.